אני רוצה להתייחס למה שנאמר כאן מקודם, שהמשטרה נוקטת בצורה מפלה בין אירועים כאן ובאירועים כאן. ואם אתה לוקח את הרצף של האירועים של השנים האחרונות, הנכים, האתיופים, הדרוזים, כל האנשים שיצאו לרחובות, כל אחד טען, כל קבוצה טענה, נגדנו המשטרה הפעילה כוח בלתי סביר, ונגד הקבוצה האחרת המשטרה ויתרה חמלה. לא, במיוחד, במיוחד נגד המפגינים החרדים בירושלים, הטענה שהשימוש בכלים נוקשים יותר מצד המשטרה, היא מיד הרבה יותר קלה על ההדק. בוא לא נוריד את הערך של הדיון הזה. בוא ניקח תמונות של מה שקרה בירושלים, הצתת עגלות זבל והדרדור שלהם. מצד המפגינים. וכולל, על די המפגינים, בוודאי, במי. וכולל אפילו פגיעה שאזרחים נפגעו מהעגלות זבל הבוערות האלו, וכמעט ביזה של חנויות ושריפה ודברים כאלו, אלימות קיצונית בצורה בלתי רגילה, שהמשטרה מחוסר ברירה הייתה צריכה להגיב. חברים, צאו שניכם מהאולפן, לא תחכה. זה חתיכת חרא, זה נבלה. יש לך. איך הוא לא מתבייש להגיד לך? חברים, די, סיימנו. מה הדבר הזה? זה בן תורה זה? הופך את התורה למה? הופך אותה לדרך. חברים, זה לא ראוי. לא, שיתנצל. זה לא ראוי, ואנחנו מסיימים את זה ברגע זה. ממש, סיימנו את הדיון. אתה אמרת שקרן זה צולל. אמרת שקרן זה מצולל. חתיכת חרא שקרן, אתה אומר לי? חברים, זה לא ראוי. לא ראוי, אנחנו נעבור עוד פעם לשטח. חיר משטרת ישראל. שיתנצל! יש חתיכת דרג, את מי הוא מייצל? בוא נראה לאיזה אחד הכתבים שלנו. אומר לי שקרן, הוא יודע, מי אני בכלל? עברנו לאחד הכתבים בשטח, אני פשוט גם לא שומע באוזניה. טוב, אבישי, בוא ננסה רגע להירגע איתך אחרי הרוחות הסוערות שהגענו אליהם כאן באולפן.